פרק שמיני במסכת יומא יש קובץ של אמירות שמתארות את גודלה של התשובה. גדולה התשובה שמביאה רפואות לעולם, וגדולה התשובה שמגעת עד כיסא הכבוד, וגדולה התשובה של יחיד שמשפיעה על רבים, ריש לקיש אומר את האמירה המפורסמת שגדולה התשובה שזדונות נהפכים לו לזכויות. ומתבוננות על זה ונשאר בגדר פלא. אבל כשאני מסתכלת על חלק אחר, דווקא מתוך התורה, מספר ויקרא, אני מסתכלת על איך המצורע חוזר אל תוך המחנה. המצורע, חז"ל אומרים, חשוב כמת אדם שהוא כל כך מורחק מהחברה שהוא לא חי בתוך המחנה. כדי שהוא יחזור אל תוך המחנה הוא צריך לעבור שלושה שלבים. השלב הראשון, מחוץ למחנה, צריך להביא קורבן של שתי הציפורים, ציפור אחת לחיים וציפור אחת כקורבן, שכמובן מזכיר לכולנו את קורבן שני הסעירים של יום הכיפורים. ואז המצורע חוזר לתוך המחנה, אבל הוא באיזה שלב ביניים, הוא לא יכול להיכנס לתוך ביתו, הוא יושב פתח ביתו, ואז הוא עובר עוד שלב של טהרה, שמאוד מאוד מזכיר, כן, גילוח השיער, שמזכיר את איך שהלוויים היו נמשכים לתפקידם, להיות לוי. ובשלב השלישי, כן, כשכבר נגמרים שלבי הטהרה הראשון והשני, לוקחים את המצורע ונותנים דם על תנוך האוזן שלו ותנוך הבוין שלו ותנוך הבוין ברגל, על קרנות הגוף, על הפינות שלו בגוף. אותו תהליך בדיוק עברו אהרון ובניו כחלק מהחנוכה שלהם להיות כלי המשכן. מה אני רוצה להגיד בסיפור הטהרה של המצורע? למצורע יש שלושה שלבים של תשובה, של איך הוא שב אל תוך המחנה. שלב ראשון זה השלב של כל עם ישראל, מה שאנחנו עוברים ביום הכיפורים. המצורע עובר עם שתי הציפורים, החיה וזאת שמוקרבת לקורבן. השלב השני לא נגמר סתם כך, אלא השלב השני הוא הופך להיות בחינת לוי. הוא מגלח את שערו ועולה לדרגת לוי. ובשלב השלישי, שהוא ממש ממש חוזר לתוך המחנה, הוא הופך להיות בחינת כהן, לא סתם כהן, כהן גדול, לא סתם כהן גדול, בחינת אהרון הכהן. ההתבוננות על השלבים של הטהרה של המצורע אומרים, כשאדם שב לתוך המחנה, אנחנו לא אמורים להגיד לו, טוב, בסדר, נסלח לך, ככה להשפיל מבט, לא להתבונן לו בעיניים ולהגיד, טוב, טוב, בוא תיכנס, אנחנו לא רואים. אנחנו אמורים לשמוח איתו שמחה אמיתית. אמורים לראות איתו ככה מהמקום הכי הכי רחוק, ממצורע חשוב כמת, למקום הכי קרוב לקודש הקודשים, להגיד, סלחתי כדבריך, כן, מה שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, ככה אנחנו אומרים גם לעצמנו וגם לכל בעלי התשובה שלנו, אבנותיך באמת באמת נהפכים לזכויות. כך יוצא שהמצורע מגיע מהמקום הכי רחוק, למקום שאליו הכהן הגדול, כן, זוכה להגיע, להיות כלי של המשכן. Thank you.